שלום לכולם, אני יניב שפירא, מעצב תכשיטי והבעלים של בית ספר לצופות. ביום נמצא איתי אחד מהתלמידים הצעירים שלנו, מיסטר קובי. דבר לנו, קובי. שלום, שמי קובי דיאמנט. בתקופה האחרונה התחלתי ללמוד צופות בסטודיו שפירא, כיוון שאף פעם לא חשבתי שאני אגיע אליו, למרות שברקע שלי עסקתי בפיסול אומנותי בשורשים של עצים מתים. שהפעלתי שם הרבה דמיון ויצירתיות, ויצרתי משורשים שיצאו מהאדמה, יצרתי דמויות אבסטרקטיביות, דמויות הומוריסטיות ופיגורטיביות. וזה עבר לי בנושא הצרפות, משום שלא הלכתי פה לפי תבניות מוכרות, אלא נתתי דרור לדמיון שלי. הרבה פעמים התחלתי עבודה עם ידיעה בראש לאיזה כיוון אני רוצה ללכת, ופתאום הידיים שלי לקחו אותי לכיוון לגמרי אחר, והעבודה המוגמרת לא היה בה שום דמיון למוצר שתכננתי מלכתחילה. אבל זה בסדר, כי בסופו של דבר, אם אני נתתי יד חופשית לידיים שלי ללכת, סימן שזה הקו המנחה אותי. יש לי חוש הומור גם בתכשיטים, אני יוצר דמויות, חלקן אבסטרקטיות. לאחרונה התחלתי גם להתעסק ולהתמחות בקליגרפיה יפנית, נושא שמאוד ריתק אותי, ועשיתי כמה תליונים ועגילים על פי קווי קליגרפיה יפנית, שאני מודה למען האמת שרובם פרי דמיון שלי, זה לא מילים יפניות מדויקות. אני מקדיש לא מעט מחשבה ויצירה לדמויות מן הטבע, כמו ציפורים, פרפרים, נשר וכדומה. רוב החומרים שאני משתמש בהם זה 80-85% כסף טהור, בשילובים פה ושם עם נחושת, משום שאני חושב שהנחושת נותנת ממד עומק לכסף, והכסף נותן את ה... סטייל ואת האלגנטיות למוצר עצמו. אני עובר טיפולים רפואיים לא קלים בתקופה האחרונה. מתקדם, הטיפולים עובדים, והרופאים שלי טוענים שחלק גדול מההצלחה של הטיפול זה הריפוי בעיסוק שאני בא הנה כל יום, מהבוקר עד אחר הצהריים, ואני שוקע בעולם שלי. וזה עולם שעושה לי רק טוב וממלא אותי ומשכיח ממני צרות כאלה ואחרים, כמו שלכולנו יש צרות, אז אולי אצלי הן טיפה מודגשות, אבל זה עובד. ואני ממליץ לכל מי שמחפש מרפא לנפש ולדמיון ולמתחים שהוא נמצא בהם, לעסוק בתכשיטים ובצורפות, בהנחה שיש לו כישרון ובהנחה שיש לו גיבוי מסטודיו שפירא. ולא סתם אני אומר, זה סטודיו מאוד משפחתי. וכשאני בא הביתה, כשאני בא להנה בבוקר, הנה פליטת פה, כשאני בא הנה בבוקר, אני בא הביתה תרתי משמע. זהו, זה בערך הסיפור. ואני אשמח מאוד אם אנשים יביאו את הערכתם לעבודה שלי בזה שיקנו. ולא מסעדתי את נושא המחירה, כי סך הכל התחלתי לפני שנה בדיוק. לעסוק בנושא הצרפות, ואני עדיין מעלה בחדוות היצירה ולא בחדוות המחירה. ואיך היה כל התקופה של הקורונה? היית פה אצלנו יומם ולי, לא? זה מה שירחיק את הקורונה מאיתנו. ממך, מטלי, ממני. יש פה חסינות קורונה טוטלית לכל מי שנכנס בשערי המקום הנהדר הזה. אמן, אמן. קובי, איפה אפשר למצוא את התכשיטים שלך? אז ככה, כפי שציינתי מקודם, המקום היחיד כרגע והבלעדי שאפשר למצוא את התכשיטים שלי זה בסטודיו שפירא, ברחוב אילת 6. ברחוב אילת 6. צריך לקבוע איתי פגישה, ואז אני מוכן לשבת עם הלקוח, וגם אם יש עניין וצורך, אני מוכן להתאים או ליצור משהו לפי טעמו ותקציבו של הלקוח. דבר נוסף שחשוב להבין, כל המוצרים שלי הם
מה שנקרא one of a kind, אחד מסוגו. כלומר, אני לא משכפל ולא מעתיק, ומי שתקנה, אני רוצה בהנחה שרובן זה נשים, מי שתקנה תכשיט מעשה ידיי, יכולה ללכת בוודאות ובשקט ברחוב, ולדעת שהיא לא תפגוש עוד אחת כמותה, וזה מה שהופך כבר אותה גם לייחודית. צודק, נכון. זהו. מעולה, אז שיהיה בהצלחה. אנשים, הרבה. תפרגנו לבן אדם, והרענם שברגע שקונים לנו תכשיטים, הוא מרגיש הרבה יותר טוב, הרבה יותר קוף, זה נותן לו השראה להמשיך לעבוד וליצור, ורק שיהיה בהצלחה. נכון, תודה. אמן, אמן, אמן.